צוואה היא לא רק מסמך שאמור לבטא את הרצונות שלך, היא מסמך משפטי שהוא חייב להיות ערוך בקפידה, שהוא חייב להיות מנומק, שהוא חייב להיות חזק, שאם חלילה מישהו יתקוף אותו לעתיד לבוא, הוא יוכל לעמוד על שתי רגליים לבדו. אנשים לא יודעים מי יריב אחרי לכתם, או ברגע שהם הופכים להיות מקשירים ללא קשירים, ברוב המשפחות זה מסיבת הפתעה. ובית משפט הוא נדרש להכריע, והמון פעמים אין לו איך. הוא נדרש להכריע בסוגיה מה באמת היה שם, ואין לו דרך לדעת. אם עורך הדין לא עשה עבודת שטח נכונה, אם הוא לא עשה תרשומת, אם הוא לא נימק אותה, אם הוא לא באמת נהג בכללים ובמומחיות שלו, אז לבית משפט יהיה קשה מאוד להכריע, וכאן נכנסת ממש נטו העבודה של עורך הדין והמקצועיות שלו. אם הוא באמת מגיע מהשטח ומהמטריה, הוא ידע להפוך את המסמך הזה לחזק.